שלום כולם, כאן בועז פייר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 בינואר 2016. היום הירח בדגים, הוא עושה משולש למרס ב-10 בבוקר, וזה זמן שמאוד מאוד חשוב לנצל. יש המון אנרגיה דגית היום בשמיים, היא אנרגיה שפחות מתאימה לעבודה, יותר מתאימה לדברים רוחניים ואמנותיים, ולכן אנחנו יכולים לנצל את המשולש הזה למרס היום בבוקר, כדי להספיק ולעשות דברים בעבודה, לקחת דברים קדימה, להתייעל ולעבוד, לעבוד, לעבוד היום בבוקר, כי כבר בצהריים יש צנידות לכוכב נפטון שרק יוסיף לאנרגיה הדגית, מין ערפל כזה שיורד למטה, קצת פלגמטיות, שום דבר לא ברור, לאן אנחנו מושכים, לאן דברים הולכים, והרבה יותר קשה להתקדם ככה בעבודה. והערב הזה אסור לנו להיות קשים עם עצמנו, אם היום הזה לא בדיוק הלך כפי שרצינו, לא הספקנו את כל מה שרצינו, תהיו קלים עם עצמכם, יש מרובה לשבתאי בשמיים, יכול קצת לתת לנו הרגשות של חוסר ביטחון, קצת רגשות של נחיתות, אסור לנו לפעול מתוכן, ואז יש גם מרובה לוונוס שעוד פעם מאתגר את כל המקום של הסיפוק שלנו מעצמנו, מאנשים בתוך החיים שלנו, שים דברים בפרופורציה ולא לכעוס על עצמכם או על אחרים יותר מדי, אם היום הזה הלך לכיוונים לא ברורים, לא צפויים, שהשתנו באמצע, וקיצור, תנצלו את הבוקר כדי לפחות לעשות איתו משהו עם היום הזה, שאם הוא היה היום של סוף שבוע הוא היה הרבה יותר מתאים, אבל הוא יצא לנו על יום רביעי. מלבד זאת גם ונוס מתקרבת למרובה עם חירון, יכול להביא כל מיני מצבים בתוך מערכות יחסים שבהם אנחנו מרגישים פצע שאנחנו כבר מכירים ממזמן, מרגישים איזשהו כאב מוכר שעולה מחדש וצץ בתוך מערכות היחסים שלנו, גם שם כמובן לשים דברים בפרופורציה ולעבוד יותר על ההשלמה ועל רפואה מאשר על התכסחות, כאב וקורבנות. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום חיובי מאוד, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.